חזרנו. הילד רואי גינת אמור היה להיות מת. בגיל שנה הרופאים נתנו לו סיכוי של 2% לחיות. הוא עבר ניתוח שנמשך 11 שעות, איבד את הראייה, כמעט איבד את יכולת השמיעה. אחת משתי ידיו שותקה ובכל זאת הוא שרד. והמשיך יחד עם ההורים שלו שממש הפסיקו את חייהם והקדישו את כל הזמן שלהם למענו. ואז כמעט במקרה הביאו אל המחלקה אורגנית הקטנות האלה, ורואי הניח אליי את האצבעות הקטנות, ולכולם היה ברור שמעכשיו חייו השתנו. השבוע, באמת נגד כל הסיכויים, רואי חגג בר מצווה, וסמדר פלד יצאה לפגוש את הילד שרואה צלילים. נגיד סוויטה מספר 2 לחליל. כן. טם פרפם פרפם פרפם. אתה יכול לגן את זה? עם מה שמעת? רואי מקשיב פעם אחת ליצירה ולא צריך יותר מזה, הוא מיד מנגן אותה. לצד הכישרון המוזיקלי הנדיר הזה, רואי סובל ממגבלות קשות. הוא משותק מוחין, אוטיסט ועיוור. רואי לא רואה. עד גיל שנה וחצי, רואי היה תינוק רגיל ושמח. אבל אז התגלה הגידול הממאיר בגזע המוח ולא הייתה ברירה אלא לנתח אותו. אז בשמונה ניתוח חיים ומוות, אין זמן לעשות MRI. אני אומר לו, תגיד לי, הוא יחיה? אז הוא אומר לי, ככה. אחרי הניתוח שהר הוא חודשיים בחדר טיפול נמרץ, רוב הרופאים לא האמינו שאפשר יהיה להציל אותו, המשפחה האמינה שכן. אני הייתי מגיע לטיפול נמרץ, הייתי בא להיכנס, סגנית מנהלת מחלקה, הייתי אומר לה, מה קורה היום? אני בחור אופטימי בלב שלי. היא אומרת לי, תראה, אתה יודע, וזה קשה, ואז הייתי תופס לה בלחי ואומר לה, הכל היום יהיה בסדר, ולא רוצה לשמוע את מה שהיא רוצה לספר. הולך לרואי לעשות איתו עבודה, לחבק ולנשק ולהגיד לו שהיום יום שישי ובערב אנחנו עושים קידוש ומחזיקים לו את המוצא שלו ואנחנו אוהבים אותו ולגעת בו ולתת לו. שנתיים היה רואי מאושפז בבית החולים. האבא רוני כמעט לא עבד, הסבא דני היה שם בכל רגע שאפשר היה. משפחה שלמה עם כל האהבה עשתה מה שרק ניתן כדי שרואי יחיה. אמרו לנו, יש לכם 1% או 2% או 3% סיכויים לחיות, ואנחנו אמרנו, 2-3 זה 100. אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו ונלחמים, כי בשבילנו יש רק את רואי, אין משהו אחר, ועליו אנחנו נלחמים. עם הזמן התברר שרואי לקה בשיתוק מוחין והתעבר, הרצון להנעים לו את הזמן הוביל אל המוזיקה. מצאתי איזו אורגנית קטנה כזאת, ונתתי לו אותה. ואז הוא התחיל לנגן עם האצבע, והיינו עמומים מאיפה זה הגיע. ומשם זה רק הלך ועצים. בן 13, הילד שהרופאים התקשו להאמין שיחיה, עלה בשבת האחרונה לתורה. וביום שני השבוע, אחרי חודשים של הכנות והתרגשות, חגג עם מאות אנשים את חגיגת בר המצווה. אז אנחנו נוסעים אחריכם ואנחנו נצלם אותך בתוך החגיגה הזאת. הנה, אבל אני לא רואה. אבל אתה מרגיש. כן. זה נהדר. יש פה מלא פרחים. אני לא רואה. יש פה סטרדר. אני לא רואה. בואי נשמע. אל רואי צמודה כל הזמן נועה. היא הדריכה את רואי במסגרת השירות הלאומי שלה, שאותו סיימה כבר לפני שנתיים, אבל היא ממשיכה להיות שם איתו. רואי גינה טה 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 טה
מאות האורחים ממלאים את האולם הענק, רועי בדרכו מזהה אותם. אורי, מה קורה? מי אני או מה שמי? יעקב. מי אני? אורנה. נכון. היי רום, מה קורה? בסדר. יאיר, מה קורה? בסדר. יש לי יום הולדת. כן, אני יודע, מזל טוב. רוני, מה קורה נשמה? רוני, מה קורה נשמה? חתיך, שידרו לך את העניבה. סבא, תראה לי. תרגיש. מרגיש? אני לא רואה. אתה מרגיש. האירוע גדוש בהופעות ומברכות ומתוזמן על פי דקות. רואי שעונד שעון קולי, מברר לאורך כל הערב מהי השעה המדויקת. הזמן בונה לו סדר בתוך ההמולה. בכל הקשור, שירה ונגינה, רואי הוא ילד פן. מנגן כל שיר ואצבע. על סנטר, נרבוקה, מפוחים וגיטרה. בזכותו הפך למשפחה שכל הזמן שרה. רואי, אתה שומע אותי? אני אוהב אותך. כל הכבוד אח שלי! רואי, אחי, הוא הטוב ביותר. הוא זה... שחישר אותנו כמשפחה שלמה. הסיפור של רועי הוא סיפור הצלחה מדהים כנגד כל הסיכויים. משפחות בתחילת הדרך כל כך צריכות לפגוש את סיפורי ההצלחה האלה ולחוות חוויה שאפשר לנצח ויש למה לקוות. סבאלה. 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 אני הכי בטוח שאתה יושב לב. שאני יושב עליך בקורסה מקדימה. שאתה מחבק אותי, שאתה מדבר אליי, אני לא יודע. איך היו החיים שלי בידיך? מה אתה אומר, סבא אוהב אותך או לא? כן. כמה? הרבה, מה, הוא כועס עליי? לא, חלילה. אתה אוהב אותי? ודאי. אי אפשר לכעוס עליי. אי אפשר לכעוס עליך, אמרתי לך כבר. כי אתה רק אוהב אותי. נכון. בוודאי, בוודאי, זה נחת, גם להרבה מקומות שאנחנו מגיעים, זה לא הנה רואי הילד הנכה, העיוור, זה רואי וכל מה שמגיע עם רואי, וכל מה שיש לו לתת. פתאום נפל האסימון, שאיזה מעמד אנחנו נמצאים, שאנחנו חוגגים, לא רואי, בר מצווה. הילד שנתנו לו 2% לחיים, שלא האמינו בכלל שהוא יצא מזה, וגם הוא יצא, ובגדול. מה בו קורה פה? מה בו קורה פה? מה בו קורה פה? מה בו קורה פה? זה לא בסדר, זה לא בסדר. זה לא בסדר, זה לא בסדר.